בחלק הבא של ההרצאה אנחנו נדבר על מצביע לאובייקט, ממה, ומערך דינמי של מצביעים לאובייקטים ושחרור הזיכרון, חומר שהוא בסופו של דבר מתבסס על חומר שקרונות התכנות, אבל בואו נחדד ונחזור על כל הנקודות שאנחנו כן צריכים להבין. האם ניתן ליצור פוינטר לאובייקט? תשובה היא כן, דיברנו על זה כבר. אין שום בעיה להגדיר פוינט כוכבית P מקבל new point 250. האם ניתן ליצור מערך של מצביעים לאובייקטים? גם כאן תשובה היא כן. פוינט כוכבית P array 100, for i רץ מ-0 עד i קטן מ-100 i++, P array במקום i מקבל new point, במקרה כאן יצרתי i ו-i+i, זאת אומרת, קורדינט x אני מעבירה אינדקס i, קורדינט y, i+i. אז אם ניתן ליצור מצביע לאובייקט, אם ניתן ליצור מערך של מצביעים לאובייקט, השאלה תמשך, האם ניתן ליצור מערך דינמי של מצביעים לאובייקטים? וברור שגם כאן תשובה היא כן. אז תשימו לב, אז אני מכריזה על מערך דינמי באמצעות טיפוס כוכבית כוכבית שם המערך, שכאן זה DRA. גודל שלו כרגע לא ידוע, וגודל יותר מאוחר בקוד נקלט ממשתמש. ואחרי שיש לנו גודל ביד, אז אנחנו ל-DRA מקצים מקום, ל-new point כוכבית סוגריים מרובעים n. אז תשימו לב, אני כרגע מייצרת מקום למערך בגודל n של פוינטרים. האובייקטים עוד לא נוצרו, נוצר לי רק מערך. יותר מאוחר, בלולת for או בצורה אחרת, אני עוברת דרך איברי המערך ומקצה עכשיו מקום לאובייקטים. אז תשימו לב, קודם ליצור את המערך דינמי בגודל n, של פוינטרים לאובייקטים, ובהמשך ליצור את האובייקטים, זה מה שאני רוצה לעשות. אז בואו נסתכל על הדוגמה. נתון לנו קלאס A, שבתוכו יש int i וצ'אר כוכבית name, תשימו לב, יש לנו פוינטר בקלאס A. יש לנו בנאי שמקבל רק את הפוינטר, יש לנו בנאי עם כל הארגומנטים, int וצ'אר כוכבית, יש לנו בנאי העתקה, יש לנו מחסל, יש לנו אופרטור שווה, ויש לנו מתודה print, שצריכה כנראה להדפיס כל התכונות. תשימו לב, יש לנו מימוש של קלאס a.cpp, לא לשכוח לצרף את a.h, אז בנאי שמקבל רק פוינטר ל-i נותן ערך ברירת מחדל 100, ואז מקצה מקום ומעתיק את הפוינטר. בנאי עם כל הארגומנטים מאתחל את התכונה i ב-ni, ואת ה-name שוב מקצים מקום ומעתיקים. בנאי העתקה משתמש בשיטה שלמדנו. מאתחילים את הפוינטרים בערך נעל וקוראים באמצעות כוכבית this מקבל o לאופרטור שווה של קלאס A שנמצא אצלנו כאן. מחסל בודק האם name לא נעל, ואם לא נעל, עושה delete לname. אופרטור שווה. בודק האם כתובת של אובייקט נוכחי שונה מכתובת של אובייקט עזר שהעבירו כארגומנט. אם לא, אז לא עושים כלום, פשוט מחזירים את אובייקט. אבל אם מדובר בכתובת שונה, אז אנחנו מתחילים משחרור של תכונה דינמית, delete סוגריים מרובעים name, וזאת סיבה למה שמנו את ערך נעל בבנאי העתקה. This name מקבל new char str length as a name plus 1. שוב, בתשובה לשאלה אם הייתי צריכה this, תשובה היא לא, כי יש לי other. מעתיקים באמצעות string copy את ה-name other name. ו-i, integer, מקבל other.i. ואז לא לשכוח שאופרטור שווה מחזיר לנו את האובייקט עצמו, אז לא לשכוח לעשות return כוכבית this. מתודת הדפסה print תדפיס לנו את ה-i value i, name value name,
ותעבור לשורה חדשה. ועכשיו חיבור של כל הדברים של מערך דינמי ואיך אנחנו עובדים איתו. יש לנו קובץ main נקודה cpp שבתוכו נמצאת פונקציית main, ואנחנו מצרפים את הקובץ a נקודה h, כי אנחנו משתמשים באובייקט a בדוגמה שלנו. Intent, how many a objects do you want to have? כאן אצלי בדוגמה 4. A מקבל כוכבית dynamic array. Dynamic array מקבל new a כוכבית בגודל n. אז נוצר לי מערך של 4 איברים מסוג פוינטר, רק הם כרגע עוד לא מאותחלים. לולד 4 רצה ועושה את הדבר הבא. עבור כל אינדקס זוגי, אנחנו משתמשים בבנאי עם ארגומנט אחד ומתחילים את התכונה הדינמית בנאם במילה even, ואז i אצלנו מקבל ערך 100, ערך ברירת מחדל. ואם זה אינדקס אי-זוגי, אז אנחנו לדינמיק array במקום i מקצים מקום לאיבר חדש מסוג קלאס A באמצעות בנאי עם שני ארגומנטים שבאמת מעבירים את ה-i, את האינדקס, ואת המילה עוד איזוגי. אז ככה אצלי בדוגמה נוצרו 4 אובייקטים שכתובות של אובייקטים יושבים במערך דינמי. עכשיו יש לולד for לבדוק שזה עובד. אני רץ מ-0 עד n i++, dynamic array במקום i, head sprint, dynamic array במקום i הוא פוינטר. אם אני רוצה דרך פוינטר להפעיל מתודה, אני משתמשת בחץ, ומתודה שאני רוצה להפעיל זה print, והיא מדפיסה i value מ-name even, באמת עבור איבר בעל אינדקס 0, i value 1 name value עוד, זה באמת עבור איבר במקום באינדקס 1, עבור אינדקס 2 i value מ-name value even, ועבור מקום אחרון, רביעי, שהוא אינדקס 3, i value 3, name value. מעולה. אז תוכנית הסתיימה, עכשיו אנחנו צריכים לשחרר כל הזיכרונות שהקצינו. לולה ירוקה עוברת דרך מערך דינמי ומשחררת אובייקט-אובייקט. ומכיוון שהקצינו מקום באמצעות new, אז האחריות שלנו לעשות delete. אז אנחנו הולכים for i רץ מ-0, i קטן מ-n, i++, delete dynamic array במקום i. עכשיו תשימו לב, שמופעל מחסל של dynamic array במקום i, אז הוא בעצם משחרר לנו את התכונה name שהייתה לנו, כי מחסל של class a משחרר את ה-name. וככה אנחנו עוברים דרך 4 איברים ומוחקים. מה שנשאר לנו למחוק בסוף זה את המערך הדינמי הזה בגודל 4 שאני הקציתי, ולכן זה הדיליט האחרון שיש פה בקוד, דיליט סוגריים מרובעים דינמיק ארי, משחרר לי את המערך של פוינטרים, המערך הדינמי שהקצינו. ותשימו לב, זה מאוד מאוד דומה למה שעשינו עם צ'אר כוכבית כוכבית, רק עכשיו אנחנו מדברים על אובייקטים. זה כל החידוש, חוץ מזה, זה חומר שבסך הכל מתבסס על קורסים קודמים ואפילו מתבסס על מה שעשינו במפגש הראשון. אז בזה סיימנו לדבר על מצביע לאובייקטים, מערך דינמי של מצביעים לאובייקטים ואיך משחררים את הזיכרון.